סקייפ פשוט מחליט על העוצמה של המיקרופון לכל העולם. Sound זה calling. מה שהוא אוהב לעשות. Fuck Skype. Fuck it up, it's stupid ass. כן, יש את האופציה הזאת גם בתפריט. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט שלו במשחקים גיימפד, פרק 160, אני עידן זרמן ואיתי עופר שוורץ ועידן דקל. מה שלומכם בערב חגיגי זה, ערב יום השנה ליציאתו של XCOM 2? אני מודה שחגגתי רוב היום, היה עמוס ומלא, אני לא יודע מה, מסיבות ורפרנסים למשחק האדיר והכל כך... שהשפיע כל כך על החיים שלי. אני מודה שיצאתי מהמיטה לפני איזה שעה. יופי. טוב, יופי. אחד, אתה בשעון ניו יורק, יש לך עוד יום שלם שחגות לפניך. אני מתכוון לבלות את רובו, ואכן לשחק League of Legends בפיינל פנטסי 15. אני שונא את כולכם. אתה חושב שבגלל זה הוא היה בהאבל מנטלי בנדל החודשי? כאילו זה הסיבה? לא. טוב, אז בסדר. לא, תראה, זה בערך שנה אחרי, זה בדרך כלל הזמן להנחות מגוחכות על משחקים. אבל הוא היה עוד במחיר מאוד קרוב לזה עוד לפני זה, פשוט לא 12 דולר. אבל בואו נדבר על דברים חדשים. יאללה. קצת, ואז נחזור לדבר על דברים ישנים. כן, ממתי זה מפריע לך לדבר על XCOM 2? כן, אבל כל דברים שאני אדבר עליהם עכשיו יהיו ישנים, בעצם אני לא יודע אם כולם יהיו ישנים ממש, ממתי אוקסן פרי? דקל, תדבר אתה קודם. אוקסן פרי הוא לא ישן. אני כל כך היפסטר לעומת זאת, שאני שיחקתי במשחקים שעדיין לא יצאו אפילו. ינואר 2016, אוקסן פרי. וואו, זה שנה. יותר ישן מ-XCOM 2. מטורף. כן. כן, you were saying. I was saying שאני עזרתי את כל כוחות ההיפסטר שלי, ושיחקתי בבטא של For Honor, שהיה, הוצא לכל מיני אנשים במשך... יומיים או שלושה, אני חושב. זה המשחק הזה עם ויקינגים נגד סמוראים או משהו מוזר בדיוק, כזה? בדיוק, ויקינגים נגד סמוראים, נגד אבירים מהבינה. נגד צלבנים כזה, כן. זה מבוסס על, כמובן, על סיפור אמיתי. כן, הוא, תחשוב, אני לא יודע. הוא משחק, נגיד, מכות בבסיסו. מה שמאוד, כלומר, הייחוד שלו, זה ש... מערכת הקרבות שלו היא מאוד בנויה לקרבות של אחד על אחד. אתה בוחר את כיוון התקפה שלך, את צורת התקפה, והיריב שלך מגן לכל אחד מכמה נקודות, and vice versa. הוא הופך, כלומר, זה לא יודע, זה סימולציה הכי מורכבת, אני חושב, של קרבות אחד על אחד שיצא לי לחוות. מה, לא סקיירים? כן, לא. כן, זה For Honor. הוא אמנם מגוחך משהו, כמו שאמרת, סמוראים, ויקינגים ואבירים, וגם אנשי מערות כנראה מתישהו, ככל נראה אף פעם לא באמת נלחמו אחד בשני, אבל זה כאילו, זה די עובד כזה, כן? לכאורה, לכל אחד... זה נשמע כמו משהו שלחלוטין מצדיק את ה... גיחוך הבסיסי של הפרמיס. כן, אבל זה כאילו זה בסדר. יש, זה מתחיל עם איזה סרטון כאילו נורא אפי כזה על איך פעם נפגשו ויקינג, אביר וסמוראי והלכו מכות פחות או יותר, ואז היה איזשהו צ'אנס שהם will get over everything והכל יהיה סבבה, ואז איכשהו זה לא קרה, ואז במשך אלפי שנים מתרחשת מאז המלחמה הזאת בין שלושת הפלגים האלה. אז כאילו שזה עלילה, יש איזה רקע, איך קרה שהם מלחמים אחד בשני. כן, כן. הם השקיעו הרבה מאוד בעלילה, יוביסופט, רואים את זה גם. כדאי לציין אולי שהבטא ששיחקתי בה היא רק מולטיפלייר בטא, אז אין לי באמת מושג גבי העלילה של המשחק. אני לא בטוח, אני חשבתי שזה רק מולטיפלייר. אני ראיתי סרטון שנראה כמו סרטון קאצין של סינגל פלייר. אני מודה שאני ממש מקווה שיהיה לו סינגל. כל מה שאני ראיתי מהמשחק הזה בינתיים נראה כאילו... יהיה לו סטורי מוד קמפיין. אוקיי. אוקיי, בבקשה. בדיוק. מסתבר.
כן, כמובן זה משחקים שמוציאים אותם בשביל המולטיפלייר מבחינת החברות, אבל אני בתור אדם שלא חובב כל כך מולטיפלייר, מקווה לאיזשהו קמפיין סינגל של כמה שעות שיעשה את התפקיד שלו וילך הביתה. אני קיבלתי הערכה חדשה למשחקי רק מולטיפלייר שעושים את זה טוב מאוד. וואלה, Overwatch בזכות Overwatch. כן. יש לי תחושה שהוא לא יהיה טוב כמו Overwatch, לא יודע למה. אני נותן, אני כאילו מקווה למשהו כמו Titanfall 2 לדוגמה. מעין משחק שכאילו ברור שהוא נבנה למולטיפלייר, אבל בנו לו גם קמפיין שעושה את התפקיד, את העבודה שלו. אני לא מסוגל לגייס שום טיפת עניין או התלהבות לגבי באמת? המשחק הזה. whatsoever. כאילו אני כבר מהרגע שהציג אותו ב-E3, זה נראה לי כל כך מה. אוקיי, זה בדיוק, זה בדיוק הסגנון של מכניקה שאתה לא אוהב, לא? אני, התחושה שלי הייתה שמאז ימי Prince of Persia, אני כאילו חיכיתי למשהו כזה, לאפשרות לעשות קפאפ מורכב יותר מלחסום, לתקוף, לחסום, לתקוף. יש פה יותר מזה. רואי לציין שיש משחקים שעשו קרבות כאלה טוב. Okay. כאילו אולי לא עמוק וריאליסטי, The Witcher, Dark Souls, okay. לא יודע, בטח יש עוד. טוב. The Witcher, The Witcher 3. Bloodborne. אוקיי, Bloodborne, כן, Dark Souls 1, 2 ו-3, Bloodborne ו-Witcher 1. עכשיו יש את הדבר החדש הזה, ניו, אין מושג. ניו, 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 אולי. מה, ניו פץ? לא, כן, לא, זה. לא. לא. בכל מקרה, יש כאילו משחקים שקצת עושים את זה, אבל איכשהו For Honor מעניין אותי פחות, כי כאילו, אני מסתכל על Dark Souls, אז אוקיי, זה משחק שלא נהנתי לשחק בו, אבל יש משהו מעניין באסתטיקה שלו ודברים כאלה, ו-For Honor כאילו לוקח את זה ממנו. For Honor נראה בנאלי. וואלה. זהו, אני כן אתן להם קרדיט על זה שאיזה יופי, יוביסופט מוציאים משחק שהוא לא אופן וורד, זה נחמד. למרות שלא יודע, אתה יודע, יש סטורי קמפיין. כן, אני רוצה להאמין שהוא לא יהיה, כלומר אתה לא עושה גם משחק שהוא בבסיסו מולטיפלייר וגם אופן וורד, אני מקווה לפחות. לך תדע. כן, אולי. עם קולקטיבים. GTA אונליין. סבבה, I take it back. זה התפקיד שלי היום, פשוט לתת דוגמאות למשחקים שדקל אומר שלא קיימים. אופר, you and I are over professionally speaking. כן, אני כשהתחלתי לשחק בו, בהתחלה היה לי איזשהו סוג של, הרגשתי סוג של אפיפני כזה, שזה בעצם מעין מובה. אחרי שהמשכתי לשחק בו, הבנתי שזה לא ממש נכון. אבל התחושה הזאת של, כלומר, הקמפיין, כן, המוד המשחק העיקרי שלו זה מעין כזה 4-4 עם כל מיני חיילים אחרים לכל אחד מהצדדים שמתפקדים בתור סוג של קנון פודר. אבל הקרבות הם עדיין אחד על אחד בעיקרם, נכון? הם לא יכולים, גם שניים על אחד אם אתה רוצה, זה גם כן חלק מהעניין. אם שני people are ganging up on you, תתמודד. ובנוסף יש גם את החיילים הקטנים שבדרך כלל מתים אחרי מכה אחת, שהם ככה בשביל אם אתה שם רוצה באמת להרגיש איך זה לתת מכות למישהו בלי שהוא יתנגד לך. זה משהו ש... אין אקספי? אתה לא, אם אתה הורג, זה לא כמו מובה, אם אתה הורג הרבה חיילים קטנים, אז לא קורה משהו. אני... אתה מקבל אקספי אחד, אני חושב. לעומת זאת, אם אתה הורג אשכרה, פלייד, כאילו שחקן, אתה מקבל 100, נגיד. אז זה לא... כלומר, אתה... זה בהחלט משהו שכן. כלומר, המטרה שלך היא להרוג שחקנים, ולהרוג את החיילים זה רק... זה כאילו מיני אדד בונוס, לא יותר מזה. בנוסף גם יש עוד שני מודים אחרים של משחק, של כזה 2-2 ואחד נגד אחד, שהם פשוט באמת, פשוט תעשה קרב וזהו. בלי עניין של לכבוש דגלים וכאלה, שזה החלק של 4-4. אולי אתה צריך להסביר את זה לפני כן. במוד המשחק העיקרי, המוד של 4-4, אחרי שצריכת לנצח במשחק, אתה כבשת בעצם סוג של שטח בשביל הפקשן שלך. אני חושב שבסוף כל, לא יודע, טרם, בסוף כל יום או משהו בודקים איזה פקשן כבש הכי הרבה, ולפי זה משתנה השליטה על שטחים במפה המרכזית. זה מאוד מזכיר את דיון 2. הם כזה מעבבים כמה שניות ואז. כן, ואז זה, ויש לך גם את האורדוס. ואחרי זה, אחרי כמה זמן מסתיים את העונה, והם טוענים שכל משהו שקורה משנה את מפת המשחק לנצח. אני לא יודע
עד כמה זה נכון, אבל הם טוענים. לנצח, כלומר, עד שמשתנה שוב. אז, אוקיי, כן, בסדר. יש השפעה, is what they're saying. כן. אני חייב לציין, זה כמו זה כמו בדיון 2, זה לא משפט ששומעים לעתים מספיק קרובות, שאנחנו לא מסכים. כן, זה נכון. יש מצב שהסיבה שזה ה-go to reference שלי, זה פשוט כי, כמו ששמנו לב, לא שיחקתי בהרבה משחקים, אז אין לי הרבה, אין הרבה נקודות ייחוס. אני גם חושב שאין משחק שעשה את הקטע הזה של שטחים במפה מהבהבים ונכבשים טוב כמו דיון 2. אז מבחינה אותי זה מתזק לגמרי. אז נהדר, סבבה, אוקיי, יפה. אז אני שמח שאנחנו באותו, על אותו קו. תראה, דיון 2, ראוי לציין, נמציא לא רק את הקטע של המפה שמתעדכנת תוך כדי הקמפיין, אלא את הקטע של real time strategy, אז כאילו, זה נכון, כבוד כדאי, אפשר וכדאי לציין גם את זה. כן, אבל בוא נחשוב עוד כמה דרכים אנחנו יכולים להפריע לדקל להגיד את המשפט שהוא מנסה להגיד. נכון, אני לא יודע מה אני מנסה להגיד. אוקיי, מה שאני מנסה להגיד, לא, אם הוא לא יודע מה הוא מנסה להגיד, זה לא משנה אם להפריע לו או לא. תן לי לדבר, עופר. מה שאני מנסה להגיד זה שזרמן הוא טיפש. אוקיי, עכשיו אפשר לעבור הלאה. זהו. אוקיי. כן, בלי קשר לזה, אני גם די מחכה ל-Forerunner, אני חייב להודות. יוביסופט יודעים לעשות משחקים מלוטשים. הם לא בהכרח טובים, אבל הם נראים יפה. ואם אנחנו מוסיפים את סטיפ, שיצא מוקדם יותר השנה, או אולי רשמית בשנה שעברה, אבל עדיין יצא לפני לא הרבה זמן, אני אוהב את זה שהם הולכים על דברים פחות בטוחים, ולא מוסיפים עוד המשך לאסאסינס קריד. אני בהחלט אוהב את זה שיוביסופט לא, כי הוא הפסיקו להוציא את אותו משחק כל כמה חודשים. כן, קודוס ושפו ולא יודע מה שמגיע להם. אוקיי. The end. אני בהחלט אנסה את For Honor אם הוא לא יעלה $60. שאני מצפה שהוא יעלה $60. הוא כנראה שכן. אני בטח לא אנסה את For Honor. בסדר, מקובל. אתה רוצה לדבר גם על Assassin's Creed? כי בדיוק כרגע דיברת על המשחקים פחות מנים של יוביסופט, אז אני אדבר על אחד מהם. בנוסף לזה, מאמת שהיא סיבה, החלטתי להתחיל עכשיו את Assassin's Creed Brotherhood, אחרי שסיימתי את Assassin's Creed 2 לפני, אני לא יודע מה שנים. זה היה כזה, סיימתי את Assassin's Creed 2, מיד הלכתי לאינטרנט, קניתי את Brotherhood ואת ההמשך שלו, שכחתי עכשיו איך קוראים לו, כי אני מפגר. אוקיי, בכל מקרה, כן, אז קניתי אותו, ואז ישב וחיכה לי בארון, כי קניתי אותו כפיזי שלו, במשך כל הזמן הזה, עד שוואטאבר, החלטתי להתקין אותו. והוא, כן, הוא חמוד והכל. It's a game. It's a game, הוא מאוד open world של Ubisoft, עם כל הטרופס הקלאסיים. ואני מוצא את עצמי קצת תוהים לגבי עצמי עד כמה אני רוצה, לא, כאילו, כן, אני אמשיך אותו, כן, אבל אם פעם הייתי רואה את עצמי יותר בתור סוג כזה של קומפלישניסט שמנסה לפחות להשקיע את הזמן ולאסוף את כל השטויות שמפזרים בתוך כל הערים שלהם, אני לא כך עושה את זה עכשיו. זה טיפה מדכא אותי, כי זה טיפה מדי, כי אני לא באמת ארגיש שסיימתי את המשחק הזה, וזה קצת חבל. היה בדיוק דיון מצוין בווקינג גיימרס על מישהי נועה ששאלה, אמרה שיש את נטיית ה-OCD הזאת במשחקים, של לסיים אותם ב-100% ולא רק לסיים את הקמפיין שלהם, וביקשה לצאת על איך מפסיקים עם זה. כי זה מאוד מעלה דרסטי את כמות הזמן שזה דורש מנסחק במשחקים. בייחוד בדברים כאלה, כמו ב-Assassin's Creed, כמו בנגיד GTA, אני לא יודע כמה אחרון, בטח כמה אחרון עשה את זה, אבל כשאתה צריך לחפש whatever, לראות במאה יונים, לחפש את כל הנוצות והדגלים, שזה, כאילו זה מטופש, זה לא עוזר לשום דבר. אבל יש לך מפה שמלאה בסימנים האלה, ואתה כזה, אלוהים אדירים, אני חייב, אני רוצה למצוא את זה ושזה יהיה great out, אבל לא יודע. משחק ב-No Man's Sky, קודם כל, הוא תרפיה מאוד מאוד טובה לגרום לך לא לעשות את זה. כן, בסדר, הוא כמו המכשיר הזה במדריך טרמפיסט לגלקסיה, שמראה לך עד כמה אתה קטן ביקום. כן, אבל גם, באמת, כאילו, יש לך שם כל כך הרבה פחות, אתה מאוד מתרגל לקטע הזה של ללחות בכוכב, לבלות בו 20 שניות עד שאתה כזה מבין את הקטע ופשוט לעוף משם. הוא מאוד לא מעודד OCD.
חוץ מבאיזה אספקטים מאוד מסוים שלו, אבל הוא מאוד מאוד לא מעודד את זה. וזה קונטרה מאוד נחמדה למשחקים של יוביסופט. לא יודע, הכלל שלי תמיד לגבי הדברים האלה היה שאני עושה את זה כל עוד זה כיף. כל עוד אני נהנה מזה ואז אני מפסיק. Okay. לרוע המזל, זה בדרך כלל הדברים האלה, כל איזה שטויות הצדדיות מאוד כיפיות בשבילי. והנקודה שבה זה מפסיק להיות כיפי, זה נקודה שאני 25 שעות לתוך המשחק, וסיימתי 20% מהקמפיין, כי כאילו מאוד נהניתי מכל השטויות מהצד. כן, זה לא נשמע כזה רע. לא, זה לא, אתה יודע. זה אומר שלא ראיתי את הסוף של כל מיני יצירות אמנות נפלאות כמו פאר קריי 3 ו-4. בסדר, אוקיי. אני חושב הבעיה שלי שזה לא כל כך כיף לי. אני, אם הולכים ל... אני לא יודע אם זה אותו דיון או דיון אחר, אבל דיון המחירים אל מול הזמן שמשחק לוקח, כן, זה דיון אחר, שבמקרה התרחש באותו סוף שבוע. זה שאני מבלה 5 שעות במשחק בלעשות משימות צד ולעשות דברים, לא בכך אומר שממש נהניתי בזמן הזה. אז זאת הבעיה שלך. זאת הבעיה שלי. כן, כן, you have a problem. אם הייתי אומר יאללה, בסדר. אני מתנדב לעמוד לידיך עם קלאפה כזאת בשביל לחוות ביתושים, כשכל פעם שאתה תעשה משהו שאני מגדיר כלא כיפי, אני פשוט אחוות בך. נהדר. ואז כאילו... קלאפה זה מונח מקצועי? זה המונח המקצועי שאנחנו משתמשים בו פה בבית. ואז מאוד מאוד מהר אני פשוט אחוות בך בכל פעם שעוד שחק אקסקום 2. יופי. אוקיי, בסדר. תודה לך על זה. טוב. ספיקינג אוף, הדיון הוא על כמה כסף שווה... לשלם על משחקים קצרים, אז אני שיחקתי באוקסנפרי השבוע, וסיימתי את אוקסנפרי. אני שיחקתי באוקסנפרי ואפילו לא סיימתי אותו, אז היה אפילו פחות יעיל. אני לא זוכר אם יש לי את אוקסנפרי או לא. אני פשוט כזה, כולם דיברו עליו ועל כמה שהוא מוצלח וזה, ופשוט הרבה אנשים חוסרים בו בזמן יחסית קצר, בגלל שהוא היה באיזשהו סל בסטים, אז אני באתי לקנות אותו בסל, ואז אני גיליתי שהי, יש לי כבר את אוקסנפרי. איך גילית את זה? שבאתי לקנות אותו, והוא אמר שדיסגן עם זול רדין יורלי בזה. אני זכרתי שקניתי כבר את אוקסנפרי, ואז פתחתי את סטים, והוא לא היה שם, ואז פתחתי את ההמבל בנדל לייברי, והוא לא היה שם, כי הוא פשוט לא היה בשום מקום, אז קניתי אותו. זה היה את הבעיה ההפוכה ממך. כן, אז כן, אני קניתי אותו ב-Day of the Devs Humble Bundle. אה, זהו, בדיוק. אז ככה היה לך אותו. אני לא זוכר אם קניתי אותו או לא. זה הבעיית ההמבל בנדל של ימינו, שאתה כבר לא יודע. כן. אז רק לפני שמתחילים לדבר, אני אציין שאני שיחקתי בו משהו כמו שעה וחצי, שעתיים, ואז וכזה הייתי כזה, לא הייתי בטוח אם אני באמת יש לי כוח לסיים אותו וזה, אבל אמרתי יאללה, בסדר, זה משחק של מה, 4-5 שעות, אני כבר אשחק בו עד הסוף. ואז פתחתי אותו וגיליתי שהוא יחזיר אותי איזה 20 דקות אחורה, אז אמרתי, פאק איט, אני לא עושה את זה. אני לא אשקיע את 20 דקות האלה. לא, זה לא, זה 20 דקות של לעשות דברים שכבר עשיתי. אוקיי. השיטת סייבים שלו לא מאוד ברורה, וכן, אני אסקוף את זה נגדו. אבל בוא נדבר על מה זה אוקסנפרי. רגע, אני רוצה להגיד לפני כן שאני בטוח שאתם והמאזינים שלנו ישמחו לדעת שקניתי את ה-Day of the Devs Bundle 2016 Humble Bundle, אבל לא שילמתי על הטיר של אוקסנפרי, מסתבר. אוקיי. אני לא יודעת כמה הם ישמחו לדעת את זה, אולי אני אשים את זה בסצנות, אתה יודע, שירדו בעריכה. אולי תשים את זה בפתיחה של הפרק, כי זה מאוד מצחיק ומשעשע ואינפורמטיבי. אני בטוח. אוקיי. כל מה שאמרת, נכון לחלוטין. יפה. חוץ מהפרקים המסוימים שלו. אוקסנפרי. אוקסנפרי זה משחק... זה משחק טלטייל. זה משחק טלטייל לכל דבר, רק דומי מדי. אתה הולך ומדבר עם, אתה הולך ומדבר עם אנשים ומולטיפל צ'ויס קונברסיישנס, רק שהז'אנר שלו, רק כן, שקודם כל הוא במקום הסגנון הקרטוני של טייטל, אז הוא מאוד מעוצב בצורה שונה כזאת, עדיין קרטונית, אבל הוא מעוצב כמו פוינט אנד קליק אדוונצ'ר, אתה רואה את הדברים בעמבט מהצד, ואתה הולך על רקע דו-ממדי. הוא למעשה מאוד מזכיר את הסגנון האומנותי של Broken Age. כן, אבל הוא יותר יפה עם Broken Age. כן. אני חושב, הוא נראה פחות, הם פחות השקיעו בבעת ריאליזם שברוקן איג' השקיעו, וזה הופך אותו ליותר יפה לדעתי. הסגנון, אבל בניגוד להרבה משחקים של טטל, אז הסגנון הוא אימה. זה אימה, זה לגמרי אימה. זה אימה, אני פשוט קצת נזהר באיך שאני אומר את זה, כי אני עוד שנדבר על אונטיל דון, זה אימה Stranger Things כזה, לא אימה... הנושא השמיני. חבורה, עוסק בחבורה של טינג'רים, 5 טינג'רים שמגיעים לבלות, לחגוג על איזשהו אי נטוש,
שיש בו כל מיני תופעות מוזרות עם גלי רדיו לפעמים, ובטעות, אתם יודעים, כמו שקורה לכולנו כשאנחנו הולכים לבלות על אינטוש, פותחים סוג של קרע מימדי, אין לי מושג איך לתת, ואז מתחילים לקרות דברים מוזרים ברחבי האי. כמו כל המשחקים של טלטל, כמעט כל מה שאמרתי עכשיו זה חסר חשיבות, כאילו זה העלילה שברקע, אבל תכלס, רוב המשחק הזה אתם מבלים בהלכת ולדבר עם אנשים. כשאתם בוחרים, זה בסופו של דבר השפיע על מה, על כל מיני דברים, חלק מהם שקורים בתוך האלה, וחלק מהם זה השלכות שיספר לכם כשסיימתם את המשחק. X will remember that. כן, X will remember that, רק שהוא לא באמת מספר לכם את זה ככה, או פשוט, כאילו, אין לו את ההודעות האלה במהלך המשחק של אקסו. שזה מצוין, כי אני סניתי את הדברים האלה בטלטל. אני עוד שיגיד מה אונטיל דוד עושה עם הדברים האלה, ועוד, אני מסכים איתך בעיקרון. עכשיו, והעניין הוא משחק קצר, כמה סדר גודל של 4 שעות בערך, אני משחק במשחקים מעט, אז אני אחר כך אשחק בו 5 שעות. הוא מאוד מעודד פלייפרו שני, כי כל מיני דברים משתנים שם, והוא עושה את הטריק הזה שהמשחק קצת כמו בסטיון, אבל יותר, שהמשחק מודע לזה שאתה משחק בפעם שנייה. אני מאוד נהניתי ממנו, הוא מאוד מאוד טוב. הטוויסט העיקרי שלו זה שמערכת השיחות שלו מאפשרת לך לדבר תוך כדי שאנשים מדברים. כלומר, אתה יכול לקטוע אותם, או שאתה יכול להיכנס בסוף הדברים שלהם, או שאתה יכול בכלל לא לדבר, ואז יש לך, כאילו, למערכת השיחות יש בשלב טיימאוט. אם אתה לא אומר את הדברים, אז הם נשארים unsaid. זה הטוויסט, יש לו קצת לוקח טיפה זמן להתרגל לזה, כי אני בהתחלה שאני שיחקת אני כל הזמן חיכיתי מתוך נימוס טלטלי שהדמויות שמדברות יסיימו להגיד את מה שהן רוצות להגיד, ואז גיל שאני פתאום לא יכול לענות להם, אז זה קצת מוזר בהתחלה. אז זה דווקא הקטע הזה היה יחסית ברור לדעתי, כי הבועות דיבור עם האופציות שמה יש לך להגיד כזה עושות פייד אאוט, אז אפשר לראות שזה כן, אבל להיעלם. אבל הוא נראה טיפה מהר יותר ממה שאני ציפיתי שיעלם. אז זהו, המערכת דיאלוגים שלו לא מסתדרת לי בשום מובן. זה כאילו פשוט לא עובד לי. קודם כל, הם עושים את הקטע הזה כמו באלפא פרוטוקול, יש רק כזה תיאור של כמה מילים של מה הדמות הולכת להגיד, והרבה פעמים זה בסוף מה שהדמות באמת אומרת זה לחלוטין שונה ממה שחשבתי שהולך להיות. הקטע הזה של אפשר להפריע לדבר בזמן שמישהו אחר מדבר, גם כי אין שום דרך לדעת אם הדמות שלך באמת תחתוך אנשים אחרים באמצע או תהיה מנומסת ותחכה עד הסוף, כי לפעמים גם היא עושה את זה. כן. ודבר שלישי, מאוד מאוד קורה הרבה שיש ממש מעט מדי זמן להגיב. ששואלים אותך איזה, נגיד, ממש בהתחלה, יש כזה משחקים מת החובה או משהו מקבילה כלשהי של זה, ואז מישהו שואל אותך איזה שאלה, ויש שלוש אופציות, וכזה, מה, אני לא יודע, ואז שנייה אחרי זה, למה את לא עונה? למה את לא עונה? מה, תתנו לי חצי שנייה לקרוא את האופציות בכלל. אז כן, עם כל הדברים שאמרת עכשיו בעיקרון, הם נכונים, אבל לא באמת הפריעו לי. לפחות אחרי שהתרגלתי למערכת הזאת. מה שאני כן מאוד אוהב באוקסנפרי זה שעושה את הקטע הזה של האווירה, אווירת אימה מאוד מאוד טוב. הוא מאוד מעניין, הוא מאוד מותח. אני ממש עניין אותי מה קורה על גם מבחינת העלילה שלו וגם מבחינת היחסים בין הדמויות, ובכלל שהוא מגיע, הוא מאוד מאוד טוב מבחינת הפייסינג שלו, הוא בונה את זה מאוד מאוד לאט, אבל כשהוא מגיע לקליימקס שלו אז הוא מאוד מאוד מוצלח. זה היה לי, זה היה לי כיף מאוד גדול לשחק במשחק הזה. אני חושב שהוא ממש ממש לא בונה את זה לאט מספיק. לא בונה את זה, תראה, כאילו קורה הדבר המוזר שקורה בערך שתי שנות אחרי שמגיעים לאי, אבל אחרי זה לא קורה כלום לכאורה. אני חושב שהוא בונה את זה מאוד לאט מתחשב בזה שזה משחק ששוב, שבונה את זה בקצב הנכון מתחשב בזה שזה משחק של 4 שעות כאמור. זהו, אני חושב שהוא היה צריך להיות משחק של 6 שעות. ויכול להיות שבסדר, יש בעיות תקציב ועניינים כאלה, אבל נגיד, העובדה ש משהו כמו דקה אחרי שמתחיל המשחק הוא כבר מפריד בין כל הדמויות וכזה, ועכשיו צריך ללכת להציל איזה, לבחור בין שתי אופציות לאנשים שאני יכול ללכת להציל שאני לא מכיר אף אחד מהם, כי הוא תנו לי איזה
אני לא יודע, רבע שעה לפחות. חצי שעה היה, חצי שעה שעה היה אידיאלי, אבל תנו לי לפחות כמה דקות עם הדמויות האלה, להכיר אותם, לראות איך הם, הם מדברים כשהם לא בכזה סיטואציה של life or death. תבנו קצת את, את הדמויות, תראו לנו איך זה עובד בשגרה לפני שהכל goes to hell. טוב, שוב, אני לא מסכים איתך על זה. כי, לא, באמת, כי הבחירה הזאת היא באמת, בשלב הזה הייתה לי דעה מאוד מאוד מגובשת על המערכת יחסים עם כל דמות, ואת מי אני, מה אני הולך לעשות ולמה. מאוד התחברתי לרוב הדמויות. יש איזו דמות אחת שנשארת קצת, שטיפה פחות מגלים עליה דברים בשלב הזה של המשחק, הדמות של נונה, לא כל כך ידעתי מה הקטע שלה בשלב הזה. ובשלב מסוים של המשחק יש באמת את, את הבחירה של אתה יכול לבחור איזה מתוך השלוש דמויות אתה, מתוך שלוש דמויות שהם לא, לא משנה, איזה מתוך שלוש דמויות אתה, אני לא רוצה ספיילר, איזה מתוך שלוש דמויות אתה לוקח איתך לעשות איזושהי מיני משימה כזאת, ובחרתי אותה פשוט כי אני אקרא אותה פחות, ומסתבר שהצמנתי את כולם בגלל שאני עשיתי את זה. אני, אז עוד, אני גם את זה אני מאוד חיבבתי, ואני מאוד גם חיבבתי את איך שבסוף המשחק הוא מציג גרפים כאלה, פאי צ'ארט של, של איך היחסים שלך עם כל דמות וכמה אחוזים מהשחקנים שמשחקים במשחק בחרו בדברים האלה, באותם דברים כמוך. שזה... החלק השני, החלק השני זה סטנדרטי למשחקי טלטל. כן, אבל זה יותר, טיפה יותר ברזולוציה. הדבר, הדבר אחר שהוא עושה שמשחקי טלטל בהחלט לא עושים זה היכולת שלך, אני, אוקיי, אני לא רוצה לספלר את זה. יש המשחק הזה איזשהו קטע עם מראות שההשפעות שלו לא, יכולות להיות לא רק לוקליות עבור המשחק הספציפי שלך. אני לא רוצה בדיוק להגיד איך זה עובד בגלל ש... זה ספוילר. שחלק מהקטע, כן, זה להבין איך זה עובד. אבל זה נעשה בצורה מאוד יפה בעיניי. אז אני לא, כאמור, לא אהבתי את המערכת של השיחות. לא התחברתי בכלל לדמויות כי הוא לא נתן לי זמן לעשות את זה, כי הוא רק הציג אותם בכזה משפט, פחות או יותר משפט אחד לכל דמות, ואז פוף הכל התפוצץ. הוא גם אחרי זה, כאילו יש איזה, מחפשים אחרי שנפרדים, אז הולכים לחפש כזה דמויות אחרות, ואז עד שסוף סוף מוצאים מישהו, אז שתי שניות אחרי זה הוא בורח, שוב, נעלם. ממש לא נותן לך זמן עם הדמויות האחרות, חוץ מהדמות האחת שמבלים איתה את כל ה... אני לא יודע, יכול להיות שזה משתנה אחרי שעתיים לתוך המשחק, אבל לא, בשום שלב, במה שאני שיחקתי, לא היה לי זמן באמת להתחבר לדמויות האלה. והדבר השני זה ש... אני לא אוהב אימה. זה כזה... זה נראה כאילו סוג של מנסה ללכת על הקו הדק של קריפי, at times, אבל אז הוא לחלוטין blows it up, ופתאום יש דברים הזויים לחלוטין שכזה לקוחים יותר מ The Ring מאשר משהו כמו The Shining. אני מאוד אוהב את האימה של The Ring, אני מאוד מאוד אוהב. זה הסוג של האימה שאני כן אוהב. אבל אתם יודעים, אתם לא יודעים להחליט ביני לבין אופר, ולא קשבתם למספיק פרקים של גיימפוד בשביל שתוכלו לבסס איזשהו דעה על מי מאיתנו אתם מסכים יותר בדרך כלל, אז היי, אופר אמר שלקח לו בערך שעה וחצי להחליט שהוא לא אוהב אותו, שעה וחצי זה עדיין במסגרת מדיניות הריפאנד של סטים. לקח לי שעה וחצי להחליט שאני כזה ככה ככה איתו, וכוונתי להמשיך אותו בכל זאת, ומה שהייתה את הקף מבחינתי זה שהוא החזיר אותי 20 דקות אחורה. כן, המערכת שמירות שלו, אין לי מושג איך היא עובדת, אבל, כי המשחק לא אומר איך היא עובדת, אבל אפרטלי יש לו צ'ק פוינט שהן מאוד רחוקות אחת מהשנייה. הוא לא אומר את זה, אני הבנתי שזום שומר בכל פעם שאתה עובר אזור, שהוא שומר, כי זה... וכאילו מה שאמרת זה הגיוני, כי יש באמת, יש כמה אזורים שאתה מבלה בהם המון המון זמן לפני שאתה עובר הלאה, אז אני יכול להבין למה זה נוראי, אבל בתור טיפ לאנשים אחרים שמקשיבים לזה, ואולי ירצו לא ליפוע על החערה הזה. אוקיי, בסדר? אז עדיין, הייתם צריכים לשחק שעתיים עד שעובר הזמן שסטים נותן לכם לקבל ריפנדים בשביל להחליט אם אתם אוהבים אותו או לא. אני הייתי מאוד מרוצה ממנו. אני גם רוצה ממש לשחק בפלייפרו שני, כי אני...
קצת מבין מה משתנה בו, וזה די מסקרן אותי. אמרת כמה זמן לקחה לסיים אותו? זה לקח 5 שעות, אני משחק במשחקים נאץ, אז זמן סיום הממוצע שלו זה 4 שעות בערך. ראוי לציין שאני ראיתי את הסרטון של Errant Signal עם ספוילרים והכל, ואני יודע מה המשחק עושה, וכי אני חושב שיש שם דברים מגניבים, ואם אתם אוהבים את הסוג הזה של אימה, אז לדעתי בהחלט שווה. אני לא אוהב את הסוג הזה של אימה. אני מאוד הייתי שמח אם זה היה הרבה יותר סאטל והרבה יותר פייס. אוקיי, ומה שעשיתי אחרי שסיימתי את אוקסנפרי, אז עברתי ממשחק אימה שמושפע מאוד בבחירות שחקן אחד למשחק אימה אחר, שמושפע מאוד מבחירות שחקן, שגם הוא יצא לפני איזה שנה ומשהו. מה שקרה זה שברשימת המשחקים להשלים על הפלייסטיישן שלי, על הפלייסטיישן החדש שלי, היה לי את Until Dawn. הפלייסטיישן החדש שלך ושל דורון. כן, נכון, אבל זה לא חשוב, הערות הקטנות האלה. כאילו, כן, הפלייסטיישן בטיים שיירינג שלי ושל דורון. אז הוא היה לי ברשימת הדברים להשלים אם יהיה לי אי פעם פלייסטיישן, וקיבלתי פלייסטיישן, קניתי פלייסטיישן. אז Until Dawn, כאמור, זה גם משחק אימה שמושפע מפחות של השחקן, אבל בניגוד לאוקסנפרי האינדיה קטנצ'יק, אז Until Dawn הוא משחק טריפל איי של עם סלבריטי וויסז ו פרודקשן ואליוז וגרפיקה, כן, פרודקשן ואליוז, בוא נקרא לזה פשוט פרודקשן ואליוז. הסגנון של האימה שלו הוא לא Stranger Things כזה תופעה מוזרה, אלא הוא פריטי מאץ' סלאשר מובי. הוא לגמרי סלאשר מובי. כן, הוא לגמרי הולך על כל הטרופס. הוא סלאשר מובי טרופפסט, לא? לא, לא, לא רק, יש לו גם, כי, אוקיי, זה עדיין משחק של 10 שעות סדר גודל, ותהיתי איך הם הצליחו למתוח את זה לאורך 10 שעות, אבל אז הוא משאיל טרופים אחרים, יש להם גם את הסייקו קילר, וגם את הרוחות רפאים, וגם סופר נטשורל סטאפ, הוא כן קצת מערבב, הוא מאוד לא מתרחק מטרופים. כאילו, אמנם הוא משלב דברים בצורה מאוד מאוד יפה, אבל בסופו של דבר זה אוסף של קלישאות. מה התחלה בסוף? הטינג'רים שנתקעים בבקתה בלי הקליטה הסלולרית ובאמצע היער, בסופת שלגים כמובן. הם עונים על כל הטרופס של טינג'רים בסרטי אימה. יש את הכלבה ואת סיפור משעשע, אני הייתי בבקתה כזאת לפני שנתיים, לסופש כזה בקתה באיזה חור בשום מקום, בסופת שלגים, בלי קליטה סלולרית. והיה שם מעבר סודי אפילו. כמה הגעתם וכמה סיימתם, כמה חזרתם. כן, בדיוק. כן, אבל אני לא זה מפחיד אותי קצת. בדיוק. יש את החנון ואת המגניבה ואת הכלבה ואת הזנזונת, וכאילו כל טרופים של כאילו של סרטי אימה תכלס. העניין זה שבניגוד לסרט סלשר, יש סיכוי שכולם ישרדו, אם אתם תעשו את הבחירות הנכונות. יו, זה רק קוראים לך להרגיש רע על כל פעם שאחד מהם מת, אתה כאילו יודע ש נכון, אבל אני הצלחתי, אוקיי, אני חייב לסיים, אני הצלחתי בפלייפור ראשון לסיים את המשחק בלי שאף אחד, סליחה, שרק דמות אחת תמות. וואלה. ואז הייתי צריך רק לחזור ולתקן קצת. חשוב על גבי להתעכב על הנקודה של למה הדמות הזאת מתה. אחד הדברים שאמרתי שבגללם הקונספט מצא חן בעיניי, כי אני לא אוהב סרטי סלשרים. אוקיי, זה האימה שאני לא אוהב. אבל כן מצא חן בעיניי הקונספט שבסלשרים בדרך כלל הדמות מתנהגות בצורה מאוד מטומטמת, ואתה מסתכל עליהם ומתעצבן על למה אתם כל כך מטומטמות, עכשיו אתם תמותו בגלל זה, ואז הם מתות בגלל הדבר הזה. ומאוד חיבבתי את הרעיון שאתה שולט בדמות בסלשר מובי, אז אתה לכאורה הוא זה שעושה את הדברים המטומטמים. אבל ממה שהבנתי זה פשוט נותנים לך לבחור באיזו דרך מטומטמת הדמות תתנהג. אז זהו שלא. אוקיי, אז הדמות אכן עושות דברים מטומטמים בלי לפעמים שאתה לא מוצא אותם כמוצדקות, לפעמים באמת הדמות עושות בוחות החלטות מפגרות בעצמם, אבל בדרך כלל זה לא מה שיהרוג אותן. הפעם היחידה שמתה לי דמות במשחק הזה היה בבירור בגלל החלטה מטומטמת של דמות בסרטי אימה שאני עשיתי. ושתי שניות אחרי שאני עשיתי אותה, אני קלטתי, לא עידן, מה אתה עושה? אתה טמבל, אל תתפצל מהקבוצה בשביל לחקור את הכל החשוד לבד, מה אתה עושה? אבל, ואני מאוד, אני הייתי מאוד, אחרי שנהרגתי בצורה מזעזעת כמה שניות אחר כך, אני הייתי מאוד מרוצה מהמשחק שבעזרת עריכה חכמה גרם לי לעשות את זה. הוא לגמרי הוביל אותי לעשות החלטה המטומטמת הזאת בעצמי. אז אני הייתי, שוב, זה למשל
ז'אנר שאני לא אוהב, כן, הג'אמפ סקרס של Until Dawn לא עשו לי את זה בכלל, לא חיבבתי אותם, את הטרופים אני לא אוהב, אבל בזה שאתה שולט בזה, אז יש בזה משהו הרבה יותר מעניין, וכן נהניתי מאוד לשחק בו מההתחלה ועד הסוף. הפייסינג שלו, אם כבר אנחנו לא נושאים של פייסינג, תהיתי גם בדיוק איך הוא צריך למתוך את זה לפני 10 שעות, אבל הוא עובד מצוין. מההתחלה שהיא קצת איטית, הוא אגב, ההתחלה שלו נמשכת לאט, ההתחלה איטית שהוא ממשיכה יותר זמן, אבל זה גם משחק יותר ארוך וגם יש לו יותר דמות להציג. וגם כאילו זה קורה שבכל פרק אתה משחק דמות אחרת, גם כמה דמויות שונות בתוך כל פרק. כאילו בפרק הראשון אתה שולט באיזה 3 דמויות אני חושב, משהו כזה. אוקיי, טוב, בכל סקשן, אם ככה. כן. כן. כלומר, יש לו בהחלט כמה סקשנים שרק בשביל לשחק בכל אחת מהדמויות אתה מבזבז 8-9 סקשנים. כן, אבל הוא מאוד מאוד עובד טוב, אני חושב, מבחינת הקצב שלו, ובכלל הסיום שלו נהדר. הוא משתמש בתנועה של השלט, בחשנית תנועה של השלט של הפלייסטיישן 4 בצורה מאוד מאוד יפה. מאוד מזכיר את Heavy Rain, מבחינת איך שזה בא לידי ביטוי במשך רוב המשחק. אבל בנוסף לזה, יש סלאשר מובי, יש קטעים שאתם מתחבאים בהם, ובקטעים האלה הוא פשוט אומר לכם לא לזוז. ובגלל שבדרך כלל זה תופס לכם בהפתעה רגעים האלה, אז אתם פשוט זה, oh fuck. מה? לא, לא נוח לי עכשיו, תפסיק. זה עובד מאוד מאוד מוצלח, הדבר הזה, טוב, לא יודע, אני לא בטוח כמה עולה עכשיו, הוא עלה, היה בהלווין, הוא עלה איזה משהו כמו $10 בערך, אז במחיר הזה בטח שהייתי ממליץ לנסות אותו. כן. הוא כיפי, הוא גם עושה לי חשק לשחק בו לפחות עוד פעם אחת, בשביל לקבל איזשהו, בשביל לעשות כמה דברים שונים בצורה דרסטית. הוא לא, כמו משחקי טיילטייל רואים את הנקודות שבהם זה רק כאילו בחירה, אבל לא משנה איך אתם בוחרים בסופו של דבר, הדברים יפעלו בדיוק באותה צורה, אבל עדיין יש לכם השפעות מסוימות האלה שמאוד מעניין לראות מה קורה אם אתם משנים אותם. כרגע הוא עולה אגב $20 בפלייסטיישן סטור. מה? מלא. זה גם לא מחירה. נכון. למעשה גם Oxenfree עולה $20. אוקיי. כן, אבל טוב. לא, את שני המשחקים האלה אפשר היה לקנות עד לא מזמן, ולא $20, וכנראה שבקרוב מאוד אפשר לקנות אותם שוב במחיר מאוד נמוך. אני רק אגיד, לפני שגם דקל אומר מה דעתו, שכמו למרות שהקלישאות האינסופיות וזה שהוא היה ממש צפוי מההתחלה ועד הסוף שלו, אז אני עדיין מאוד אהבתי את הלור שלו, נקרא לזה, את מה באמת קרה שם, מה הפתרון לכל המסתורין הזה. אני חיבבתי אותו, הוא לא איזה משהו מטורף, אבל הוא ממש ברמת, זה מה שהיה צריך בשביל להחזיק משחק הזה, אבל זה עשוי מאוד מאוד יפה. נניח להבדיל משחקים של דיוויד קייג' שגם קלישאתיים לחלוטין, אבל הפתרונות שלהם נוראים בסופו של דבר. אז זהו. כן, אני חושב שהם פחות מודעים לעצמם, המשחקים האלה. כאילו חושבים שהם הרבה יותר ארטיסטיים. דיוויד קייג'. דיוויד קייג', כן. כן, דיוויד קייג' חושב שהוא מאוד ארטיסט. כן, בדיוק. זה כאילו, כל הזמן, כל הפרויקטים של הסטודנטים לקולנוע השנה א' שלו, הוא מדבר עליהם בתור, נחקור את הרגשות בין הזה, ולראשונה נחשוף את מה קורה אחרי המוות, כל מיני, כאילו... אל תשכח את גם הקורלציה בין פוליגונים לרגשות. כן, כן. צריך לשדך אותו לפיטר מולינו, ככה הם שניהם ביחד יהיו בטוחים שהם עושים את המשחק הכי מושקע ועמוק שיש, אבל הוא אף פעם לא יצא. ואז זה יחסך מאיתנו. כן. אתה רוצית להגיד משהו? רציתי להגיד, כמו לפי מה שתיארת לפחות, כמו באוקספרי, גם שם יש לך את האופציה שתמיד שלא לעשות שום בחירה, וגם היא בעצם בחירה מסוימת. אבל בניגוד לאוקספרי יש לך הרבה יותר זמן לבחור בדרך כלל. אלא אם זה אמור להיות קטע לחוץ כזה שבו אתה ממש חייב ללחוץ עכשיו על X בשביל לא למות או משהו כזה, בדרך כלל יש לך כזה, מה אתה, איך אתה הולך לענות לזה? לא יודע, 1, 2 או 0 או כלום. ויש לך איזה, לא יודע מה, 20 שעות או חצי דקה להחליט. חוץ מזה, בכל הנוגע לבחירות, זה כן מאוד מזכיר את טלטייל באמת, כלומר, כן, יש לך בחירות שרובן חסרות משמעות, אבל גם כשאתה עושה בחירות משמעותיות, אחר כך אתה, יש איזשהו מסך שבו הוא מראה לך את כל הבחירות. זהו. כן, שעשית. רציתי לדבר על זה. אוקיי. הוא קורא לזה הבטרפליי אפקט. הבטרפליי אפקט, כן, בדיוק. וזה מעצבן, כי זה בדיוק
כלומר זה בדיוק לא הבטרפליי אפקט. הוא מראה לך איך אתה עושה, איך בחירות שעשית השפיעו על העלילה נגיד, אבל גם מראה לך, אתה גם יודע בגלל העיצוב של המסך הזה, שאתה עומד לעשות את כל הבחירות העתידיות, לא משנה מה בחרת. כלומר, לא משנה לאן הלכת, אתה עדיין... עדיין תעמוד. הוא מראה לך איך לא משנה מה בחרת, אתה עדיין תגיע לאותן נקודות בעלילה. זהו, כן, בדיוק. כן. אני, אז את זה אני לא ראיתי שזה בעיה, כי זה מה שהנחתי לגבי איך שהמשחק עובד, כי במשחקים שאתה דומים לך. בפעם הראשונה ששיחקתי ב-The Walking Dead, בעונה הראשונה, אז אתה משחק משחק כזה, כשאתה בתוך זה אתה מניח שהבחירות שלך באמת משמעותיות, ואז אתה משחק בזה שוב, ואתה מגלה שלא, זה לא משפיע על כלום. אני גיליתי את זה עם... הרגע תוך חיי לי כבר עם Heavy Rain, לפני שטלטל התחילו להתפרסם משווי הדברים שלהם, ושאני באמת ניסיתי לשחק את הסצנה ציון בכמה דרכים שונות, וגיליתי שהתוצאות ועוד כמעט החלוטין בכל פעם. גיליתי בכמה קוויק טיים איבנטס אני צריך להיכשל כדי שיקרה משהו משמעותי. ספציפית את המסך הזה, זה מה שחלק מהדברים שאני רציתי לדבר עליהם אחרי שאתה מספר את דעתך למשחק באופן כללי, אבל המסך הזה של הבטרפלי אפקט היה נפלא בעיניי, כי הוא בדיוק היה לא X will remember that. אוקיי, הם אומרים לך שעושה איזושהי בחירה חשובה, אבל קודם כל, אתה לא חייב, אתה לא יודע מה באמת הבחירה בכך שעשית, אלא אם כן אתה בודק את המסך או את החוש או לבדוק אותו, אתה כן רואה איזה, כל החלטה שעשית למה היא גרמה בהמשך המשחק, וזה, אני חושב דרך הרבה יותר יפה לעשות את זה מה... או מאוקסן פרי, מה שאוקסן פרי עשה, של לספר לך בסוף מה ההשפעה של כל החלטות שלך, ואתה לא תמיד יודע מה מהדברים שעשית היה רלוונטי, או מה שטלטל עושים, שזה תוך כדי להגיד לך שאוקיי, לזה תהיה חשיבות אחר כך, אבל כשהדבר שקורה אחר כך קורה, אתה לא יודע שזה בגלל זה. או אתה לא יודע בדיוק... נכון. שביל לזה. אני כן מאוד מאוד אהבתי שיש לך את ה-X גרם ל-Y, שגרם ל-Z, שגרם ל-whatever, ולא כל הדברים באמת מובילים למשהו. כלומר, יכול להיות שאתה עושה החלטות שגורמים... שגורמות למשהו אחד, אבל השרשרת נקטעת בגלל שלא הייתה החלטה אחרת שהשפיעה עליו. אז כלומר, אתה לא יודע, זה לא שיש לך צ'קליסט, אתה רואה את המסך הזה, ויש לך צ'קליסט שאוקיי, לזה, לזה ולזה עדיין אין השלכות, סימן שצריך שיקרה משהו בהקשר הזה. סתם בתור דוגמה, למשל, מאוד מוקדם במשחק את הלכתה של לראות בסנאי או לא לראות בסנאי, שזאת יחתה שלא הייתה לה שום חשיבות במהלך המשחק. פשוט כי לא הגעתי ל... זה לא התחבר לדברים אחרים, ולא הגעתי למצב שתהיה בעלת חשיבות. לעומת זאת שהדברים האלה כן קורים, שכן החלטות מסוימות משפעות הדברים ממשך, אז זה מאוד מאוד מגניב. אתה ממש קורא לך להרגיש הרבה יותר טוב עם עצמך על מה שקורה במשחקים של טלטל. זה לגמרי ברמה של... אקדח שערה במערכה הראשונה, שלא ירה, סליחה, הוא הופיע במערכה הראשונה ואז הוא רואה במערכה השלישית, רק שאתה הנחת שם את האקדח הזה במערכה הראשונה ואתה רואה שזה... אתה רואה איך זה משפיע אחר כך. אוקיי. אז אני הייתי מאוד מרוצה מהמערכת הזאת. יש לו עוד איזה טאץ' נחמד כזה, שגם כשאתה אתה יכול להפעיל גלובל סטאץ' בזמן שאתה משחק, וכשאתה מפעיל אותם, אז כל פעם שאתה בא לבצע החלטה, אז הוא כותב לך על המסך באחוזים כמה מהשחקנים בעולם בחרו, כאילו, אותה החלטה כמוך. והדבר הכי שמפריע לי במערכת הזאת, זה שאין דרך... לחבות הגלובל סטאץ, ושהוא יגיד לך רק אחרי שאתה מבצע את ההחלטה, שיעבב לך על המסך כמה אחוזים. או רגע, מה זאת אומרת? שאתה עושה את ההחלטה, הוא אומר לך עוד לפני שביצעת אותה? כן. זה די נורא. אני, תראה, זה לא נורא, אני, כי... זה קצת נורא. אם אתה יכול לחבות את זה. בסדר. אוקיי. אתה יכול לא לשחק עם זה. אבל כן, אני מצפה להתנהגות כמו שאתה תיארת עכשיו. כלומר, כמו שתיארת שהיית רוצה. מאוד חסר לי שאין את הדבר הזה. אני תראה, אני עדיין כששיחקתי איתו את השלושה פרקים הראשונים, אני חושב, עד שזה התחיל להצבר אותי קצת בקטעים המהירים יותר בהמשך, כי בקטעים המהירים יותר יש הרבה יותר, אתה נותן הרבה יותר משקל לאחוזים, זה נראה לך הרבה יותר חכם. אוקיי. שאין לך זמן לחשוב על הדברים. אז בשלב מסוים אני קיביתי אותה, ואז כשחזרתי לשחק שוב את הפרקים המאוחרים יותר, שיחקתי פעם שנייה כדי באמת לנסות להציל את כל הדמויות, אז כן ניסיתי להפעיל אותה. זה שרובם, רוב האנשים פעלו ככה... אוקיי, שאלה. האם רוב האנשים עשו את הבחירה הנכונה? בחלק מהמקרים. אוקיי, יופי. כי אתה יודע, לא, כי זה לא שבהכרח יש בחירה נכונה. בחלק מהדברים, בחלק מהמקרים, הבחירה שאתה עושה הוא משפיע... הבחירה שבה הדמות לא תמות. אז
בחלק מהמקרים כן ובחלק מהמקרים לא. בסוף המשחק זה יותר בולט שאנשים עשו את הבחירות הנכונות בשביל שדמות למותו, אבל אני חושב שזה בגלל שאנשים הרבה יותר עשו ריפלייז בסוף המשחק. רק בשביל, כי אם אתה הגעת שכמעט כל דמות שלך בחיים, אז אתה כנראה תשחק את הסוף עוד כמה פעמים בשביל להציל אותם. זהו, אז אוברול אני מאוד מרוצה ממנו. אגב, עוד בעצם תלונה קטנה שיש לי עליו, נכון אמרתי הקטעים האלה של ה-Don't Move. אז אני עשיתי טעות מרכזית אחת, שזה לשחק את המשחק שאני על כיסא נדנדה כזה. ואני קלטתי, רק אחרי הפעם השלישית שאני נהרגתי בצורה מזעזעת בסצנות הסיום הזה, הבנתי את הקטע. כאילו, עשיתי קלוז, כל פעם אני עשיתי סגירה קלוז אפליקיישן בזעם כדי להתחיל את הסצנה הזאת מחדש, כדי שהוא לא ישמור לי, כי מה, אני לא זזתי, למה הוא מזיז אותי? אבל חוץ מכיסאות נדנדה, האויב הכי גדול שלכם בקטעים האלה זה הרטט של השלט. אז תיזהרו, אפילו הייתי ממליץ... רגע, אז השלט כאילו מזיז את עצמו, ואז אומר לו לא לזוז? כאילו אתה אמור להחזיק אותו מאוד, אתה אמור להחזיק אותו מאוד חזק במקום, כי אחרת הרטט של עצמו יפעיל, כאילו יזיז אותו. זה לא, זה קצת מרגיש כמו רמות. זה כן, זה די רמות מרגיש רמות. אבל אפשר לחבוט את הרטט של השעת בפלייסטיישן. טוב, אבל זה סוג אחר של רמות. אוקיי, תלוי מה אתה רוצה שיהיה האתגר שלך. כן, נכון. אז מה שאתה אומר זה, אל תשחקו בקטעים האלה תוך נסיעה על כזה שביל מלבנים. כן, כן, לא בזמן שנופלים ממטוס. או אפילו לא במטוס, אוקיי? אם כאילו, יש שם כיסא אוויר וכאלה. נכון. על טרמפולינה. כמה נורא שאתה תמות, כי אתה נכנסת לכיס אוויר בזמן שהיית בתוך מקטע ביער. כן. יש הסיפור המפורסם שאני מספר ששחקתי בסטיון בטיסה, ואז באיזשהו שלב הקרן אומר, suddenly the entire world shook, ואז באמת כל המטוס רעד, ואני כזה טעיתי, לקח לי שנייה עד שהבנתי איך הם עשו את זה. יש להם, כן, יש להם את המוד המיוחד שאתה משחק במטוסים, שמראית לך את המטוס בזמן שקורים דברים. זה, השקיעו בזה הרבה, ואני שמח שיצא להם, כמו שראית. כן, גם מוד חינמי, חשוב. Yep. Yes. You were saying? I was saying ש זה Until Dawn הוא מהמשחקים הנדירים האלה שגם דניאל החברה שלי הביאה בהם עניין, ולכן אנחנו משחקים אותם ביחד. שזה מצד אחד הרבה יותר כיף, כי הרבה יותר כיף לשחק משחקים כאלה ביחד מאשר לבד. מצד שני זה אומר שאין לנו כמעט זמן לשחק בו, אז אני עדיין תקוע בפרק 2 אני חושב. פרק 2? נראה לי שזה פרק 2. כן, כאילו התחושה שלי שאני אשחק פה מלא מלא זמן ושום דבר עוד לא קרה. זה החוויה שלי בינתיים מ-Until Dawn. וואו, אוקיי. כן. You're in for some fun time. כן, ככה. כמה פרקים יש במשחק? 10. כן, זהו, נכון. אז עד כיום מרגיש כאילו עוד מעט הולכים לקרות דברים, וקרו קצת מאוד דברים, אבל יש לתחושתי מלא מלא build-up. יכול שזה חשוב, אבל זה מאחר שבאמת הזמני משחק שלי ככה כל כך are few and far between, זה קשה. קשה להיכנס לזה וקשה לשכנע עצמי לשחק בזה ברגע שסיים. זה לא כזה הרבה בידה, אתם פשוט משחקים בזה לאט. כן, זהו, בדיוק. אז אני אומר, בשני פרקים הראשונים באמת יש יחסית מעט אקשן, אבל זה בערך שעה וקצת. שעה וחצי אולי מתוך 10 שעות משחק. אז מסתבר שכשמשחקים במשחק לאט זה מרגיש איטי. Who would have thought? מה אתה חושב על הפסיכולוג? הוא קריפי, אבל כל דמות שהשחקן הזה משחק, שפיטר סטורמר משחק, היא קריפית. ואני חושב שדניאל הוא מאוד מעצבן אותה בזה שהוא כזה אומר, הבחירה שעשית עכשיו היא מאוד מראה על האישיות שלך, בלה בלה בלה, כזה, לך, לך, לך תתקרו, בסדר. סתם עשית עכשיו, זה פאקינג, נו, אסטרולוגיה מה שאתה עושה לי. כשארז שיחק במשחק הוא מאוד תהה מהקטע שלו. אוקיי. מאז עבר זמן, הרבה אנשים שיחקו במשחק וכבר הבינו מה הקטע שלו, ואני יכול להגיד שאחד מהדברים היפים זה שהדברים שאתה אומר לו כן משפיעים על המשחק. על המשחק? כן. אוקיי, הגיוני. לא, זה שמשאל אותך נגיד, יש שם איזה קטע שבו אתה צריך... שאומר איזה דמות אתה מעדיף, אני לא יודע אם זה, אני לא יודע בדיוק מה ההשפעה של זה. אבל מה הכי מפחיד אותך נגיד? כן, כששאלו מה הכי מפחיד אותך זה בהחלט משפיע על המשחק. כן, זה כאילו זה הגיוני.
כן, which is nice. כן. אוקיי, כבר אין הרבה זמן, אבל אופר, רצה לדבר על פיין פנטזי. אין לי האמת הרבה מה להגיד עליו, כי אמרתי את הרוב שבוע שעבר, כאילו שיחקתי בו עוד, שבוע שעבר הייתי פרק 3 או משהו כזה, עכשיו אני כבר ב-9 או 10. אני כנראה אתחיל לשחק פה קצת פחות עכשיו, כי קראתי שעוד חודש ומשהו יוצא פאץ' שאמור לשפר את פרק 13, שהוא הפרק הבעייתי שכולם מתלוננים עליו. אז זה היה בטוח בפרק קודם שעוד אותו יוצא הפאץ' הזה ממש. אז הרבה זמן. כן, הם אמרו סוף מרץ. אוקיי. אז אני כאילו אני נהנה בינתיים עדיין, אבל אני אחכה כבר. אוקיי, הגיוני. טוב, בינתיים תוכל לשחק בקינגדום הארטס 2.8. רגע, אקסטרים אדישן טורבו משהו. סתם, זה לא 2.8, זה כן, זה II נקודה. איי-איי, נקודה שמונה, משהו פרולוג. כן, פרולוג, חשוב. אלפא. הפאץ' זה כאילו פאץ' עלילתי שהם הוציאו, כי אנשים לא אהבו את ה... אני לא יודע אפילו מה, אני לא באמת יודע מה התלונות ספציפית על פרק 13, אני יודע שכל מי ששיחק במשחק אומר שזה פרק נוראי ושזה נקודת שפל במשחק. ואני יודע שמה שהבעיה שם, מה שלא תהיה הבעיה שם הם מתכוונים לתקן אותה, אז למה לא לחכות? פשוט. אוקיי. Kingdom Hearts HD 2.8 Final Chapter Prologue. כן, כן, הוא Extreme Edition Turbo, כאמור. כן, כן. כן, כן. טוב, אני לא יודע מה הדעה שלי לגבי זה. אני צריך עוד לחשוב עם עצמי על הדבר הזה. עד כמה זה בסדר להוציא שינוי לילתי ליצירה שהוצאת, כי הקהל לא אהב אותה. אני באמת, אני לא יודע אפילו אם זה שינוי עלילתי. יכול להיות שזה מכניקה בעתיד של עכשיו, קרבות, או לא יודע. וגם, למה תורת עכשיו, תחשוב על מס אפקט 3. אני כן, הוא בהחלט שם, נכון. אבל זה לא משהו שקורה הרבה, אני חושב. אני תוהה אם מס אפקט שבר איזשהו קיר, שממנו אנשים התחילו יותר לעשות את זה. זה מעין כזה קבוצת מיקוד בדיעבד. אנחנו נוציא לכם את זה, ואז תחליטו אם בא לכם או לא. אתה יודע, אלה עקרונות שלי, ואם לא בא לכם, יש עקרונות אחרים. טוב, זה מאוד משתנה ממשחק למשחק. נכון. אני באמת לא חושב שבמקרה הזה זה משהו עלילתי כל כך בסיסי. כמה פרקים יש למשחק בכלל? יותר מ-13. אוקיי. אני תוהה, האם מישהו יעשה מסך אפקט הפרפר למשחק הזה? תראה, גם, לא יודע, בתחילים עובדה שכל פעם שעשו את זה לאיזשהו משחק, אז שיפור אותו דרסטית, אין ערך מה שעשו לדאוס אקס Human Revolution. זה הפרק הלפני האחרון. לפני האחרון. וואלה, אז אולי זה יותר משמעותי. I wouldn't know. טוב, אתה אומר שתעדכן איך זה אחרי השינוי, אבל... אני אכן אעדכן, אבל זה ייקח זמן. וזה גם יהיה רק אחרי השינוי, לא תדע איך זה היה קודם. כן. טוב, אז ככה, יש לנו 5 דקות לחדשות. יאללה. חדשות, באופן כללי זה התקופה הזאתי בשנה שאין בה הרבה חדשות. זה משחקים שקיבלו תאריך יציאה, אחד מהם זה Psychonauts VR, שזה לא השם שלו, אוקיי? יש איזשהו שם אחר, אבל הוא הולך לצאת ב-21 לפברואר. Psychonauts... זה לא Psychonauts 2, נכון? לא, לא, זה משהו פסיקונות. זה... Psychonauts VR? In the Rumbus of Ruin. כן. אוקיי. לא, זה Psychonauts 2, מה שאמרת עכשיו. אה, נכון. אז Psychonauts VR, אני לא יודע איך יקרו לו. לא, זה כן Psychonauts in the Rumbus of Ruin, אני מושג כבר. מה קורה פה? אוקיי, אז כן, ב-21 לפברואר יוצא Psychonauts VR לפלייסטיישן, שזה... אנחנו אוהבים Psychonauts, אז זה נחמד. ופריי, שאנחנו עדיין לא יודעים אם אנחנו אוהב אותו או לא, אבל אנשים חושבים שהם אהבו את פריי הקודם, למרות שאין אין שום קשר בין פריי הקודם. אין שום קשר בין פריי הקודם. זה לפריי 2 שהיה לפני שנתיים, לפריי 2 שהיה לפני 5 שנים. ובכל מקרה גם פריי לא היה כזה משחק טוב. אז הוא מקבל תאריך יציאה ב-5 למאי. יש לו טריילר שנראה קצת כמו דום רק שלוקח את עצמו ברצינות. כן, I can relate to that. והחדשות הכי גדולות אני חושב, רק שאנחנו לא יודעים מה ההשלכות שלהם בכלל, אלן עדיין, המסך של הבטרפלי אפקט עדיין לא, החצי השני שלו לא הושלם עדיין בקטע הזה, זה שסקואר אניקס
חתמו על עסקה עם מרוול בשביל להכין משחקים של מרוול, והם הודיעו על מולטי-איר, מולטי-גיים פרטנרשיפ שתתחיל עם The Avengers Project. וראוי לציין הטיזר שהם הוציאו, שלא אומר כלום על המשחקים עצמם כמובן, אבל מופיעים שם הלוגויים של Crystal Dynamics ואיידוס מונטריאול, אז זה די מבטיח. כן, אבל אנחנו לא יודעים לגבי זה שום דבר, אז כאילו זה ברמה של הפרטים הבאים כנראה יגיעו ב-2018, משהו כזה. אבל בוא נגיד משחק של The Avengers מהאנשים שעשו את Tomb Raider ו-Deus Ex נשמע מעניין לכל הפחות. כן. כן, לגמרי. כולנו מסכים על זה. בדיוק, אני בהחלט מחכה לעוד פרטים, אבל כל המטרה של הטיזרים זה רק שאנשים התחילו to speculate. זהו, זה גם כל החדשות שלנו, כאמור, אין הרבה השבוע. אז יאללה, בואו נעשה עכשיו עוד שעה שלמה של speculating על Avengers. או, אוקיי, סבבה. יאללה. או שמקום זה אני אלך לשחק XCOM 2, כדי לחגוג את יום השנה ל-XCOM 2. לא. אני חושב שאני אלך לאכול צהריים כדי לחגוג את יום השנה ל-XCOM 2. או, זאת התחלה. אז טוב, נגיד שאם אתם רוצים לשמוע עוד כל מיני דיבורים שלנו, או לראות סרטונים שלנו שגם בהם אנחנו מדברים לא מעט, או אפילו לקרוא דברים שאנחנו מדברים לפעמים, אז אתם יכולים להיכנס ל-www.gamepad.co.il, ויש שם קישורים לעמוד פייסבוק שלנו ולחשבון טוויטר שלנו, שגם שם קוראים דברים לעתים ביוטיוב לפעמים. כן, לא יותר מדי, דברים. נכון, כן. לילה טוב לכם. זה הכל. תודה שהקשבתם לנו. לילה טוב. יום XCOM 2 שמח. XCOM 2 שמח לכולם. יש איזה יום כיבוש כדור הארץ לידי חזרים שמח לכולם. אני לא יודע כל יום זה לא כל יום, זה רק מהסדר או פוליטיקה בגיימפור.